שבוע שעבר התחלנו תורה בליקוטי מהר"ן, תורה כ"ד דלת, והזכרנו ש... שרבי נתן כותב על התורה הזאת בחיי מוהר"ן, רבנו אמר את זה בליל שבת, זה היה 8 שנים לפני פטירתו, זה היה בברסלב. אז רבי נתן אומר שכשרבנו אמר את התורה הזאת אף אחד לא הבין שום מילה מרוב האש שרבנו אמר את התורה הזאת. ובשיח שרפי קודש מובא שבשעה שרבנו אמר את התורה, אז הוא שם מטפחת על הפנים, כי אי אפשר היה להסתכל על הפנים שלו רבנו. אז בשיח שרפי קודש מובא שזה ספר של סיפורים אמינים, מובא שאלה שישבו בצד, אז הם מטפחת חיסת הפנים וראו אש יוצאת מהפנים של רבנו מהצדדים. ובאמת זה אחד התורות העמוקות בליקוטי מוהר"ן, תורה כ"ד דלת. תודה רבה. זה אחד התורות העמוקות. שבוע שעבר כבר התחלנו לדבר על התורה הזאת, נזכיר בקצרה ונמשיך את התורה. רבנו אומר בתחילת התורה, דע שיש אור שהוא למעלה מנפשין רוחי ונשמתין, והוא אור אין סוף, ואף על פי שאין השכל משיג אותו, אף על פי כן רדיפה דמחשבה למירתא אבטרי, המחשבה של האדם רודפת אחרי האור הזה, אבל היא לא יכולה להשיג אותו. למה? כי יש מסך בין האור הזה לבין העולם, לבינינו יש מסך, אז אי אפשר להשיג את האור הזה. אבל המחשבה כשהיא רודפת, וכשאדם משתוקק להשיג את זה, אז מה שזה עושה זה מכה במסך, וההכאה הזאת במסך גורמת הכאה בצד השני של המסך, ואז יוצא ניצוצות של אור, יוצא מעבר למסך, יורד אלינו. זה למעשה מה שעכשיו אמרנו בשניים שלושה משפטים, זה כמעט כל סודות הקבלה, הם עומדים על הנקודה הזאת, מה זה המסך הזה, מה זה האור. אבל אנחנו לומדים את זה בפשטות. עיקר הכוונה של רבנו לנו, הדבר הזה, לכל אדם יש אור רוחני שהוא עדיין לא השיג אותו, ובאמת יש בלב ובנפש שלנו השתוקקות גדולה מאוד מלהשיג אותו. וכשאנחנו משיגים את זה, אין תענוג ואין שמחה ואין משהו יותר גדול מאשר להשיג את זה. בעיקר איך זה מתקבל אצלנו, שמגיע אלינו אור, מה אנחנו מרגישים, מה אנחנו חווים? אז זה בעיקר בשתי בחינות. בחינה אחת זה פתאום המחשבה של האדם מתחילה להיות אחרת לגמרי. פתאום האדם מתחיל להבין דברים אחרים, מה שהוא קודם לא הבין, ופתאום הוא מגלה הבנות חדשות לגמרי על החיים, על המציאות, על המצב, על התורה, על האמונה. כל המחשבה של האדם משתנית. זה בחינה אחת שהאור פועל. בחינה נוספת זה בבחינת לב. לב זה מגלה רגשות חדשים לגמרי. כלומר, מעבר למסך הזה יש עולם מופלא מאוד, עולם של השגה מאוד מופלאה ועולם של רגש מאוד מופלא, ואנחנו נמצאים מתחת למסך. אז והמסך הזה, זה נרמז ביום השני של בריאת העולם, והיום האלוקים יהי רקיע מבדיל בין מים למים. יש מים עליונים, יש מים תחתונים. מים עליונים זה כל העולמות הרוחניים המופלאים שיש, שבעזרת השם כולנו נשיג את זה אחרי 120 שנה לעתיד לבוא, שיבוא משיח צדקנו, הכל ייפתח ולא יהיה שתי מים, יהיה מים אחד. הכל זה יהיה בעצם מים עליונים, מים תחתונים יתאחדו. אבל מה זה אומר? המושג מים זה בעצם מרמז על הפנימיות של המושג מים, זה שזה עולמות רוחניים ונפשיים מאוד מאוד של תענוג שאי אפשר להבין ואי אפשר להשיג את זה עכשיו. ואנחנו ירדנו מתחת למסך, ירדנו מתחת לרקיע. הירידה שלנו מתחת למסך, מתחת לרקיע, בכל יהודי בהכרח, באמת לא רק כל יהודי, רק אצל כל אחד זה שונה, אצל עם ישראל זה בפרט, זה מאוד עוצמתי. למה אנחנו משתוקקים באמת? כל יהודי, למה הוא משתוקק באמת?
לאחדות עם האור הזה, עם המים העליונים. זה אור עליון, כל יהודי משתוקק לזה. גם אם אדם נוסע עכשיו לאיזה טיול בתאילנד, אז הוא גם כן, הוא נוסע כי הוא משתוקק לאור הזה. רק הוא הבין עכשיו כרגע, הוא נמצא במקום שההבנה שלו שיש סיכוי שהוא ישיג את זה בתאילנד. אבל באמת בפנימיות, אדם לשם, תמיד אדם מחפש את הדבר הזה, כי זה תענוג מאוד מאוד גדול. אז רבנו אומר שיש כזה דבר לקבל את זה, אבל זה נקרא לקבל ולא לקבל. זה המושג מתי ולא מתי. מתי זה מגיע, מגיע ולא מגיע, או בא ולא בא. מה הכוונה? אי אפשר להשיג את זה בשלמות, אבל אפשר להשיג ניצוצות מזה. ובאמת, להשיג ניצוצות מזה זה דבר מאוד מאוד גדול. והצדיקים, כל ההשתוקקות שלהם זה תמיד להגיע למקום הזה. אחד הדברים שאנחנו, איך אנחנו יכולים במציאות שלנו להבחין מה זה הבחינה של ירדנו מתחת לרקיע, זה גם במחשבה וגם בלב, גם במחשבה וגם בלב. המחשבה עוסקת בעולם הזה, אז אדם יכול ללכת איך זה נקרא 24/7 ולחשוב על ממון, לחשוב על כל מיני, כי למה? כי ירדנו מתחת למסך. ובאמת המחשבה שעולמות המחשבה, עולמות החוכמות שיש מעבר לזה, מעל לזה, זה השגות מופלאות כאלה שאי אפשר בכלל לתאר את התענוג. אבל כל העבודה שלנו זה לרדת מתחת למסך, לרדת לקטנות הזאת ולהתאמץ לעלות מפה, להתאמץ לרדוף אחרי זה. זה דבר אחד. דבר שני, זה בעולם הרגש שלנו. בעולם הרגש שלנו, צריך לדעת כלל גדול, שלפני שהנשמה באה לעולם, הנשמה הייתה למעלה. היא הייתה למעלה, הנשמה יודעת מה קורה שם, היא חוותה את כל החוויה. ברגע שאדם בא לעולם, הוא שוכח את זה. זה המלאך שמשכיח את זה מאיתנו, נתן לנו פה איזה מכה ככה, והשכיח מאיתנו את הכל. אם היינו זוכרים, לא היה לנו בחירה בעולם הזה, כי היינו רק רודפים אחרי הקדוש ברוך הוא, אם היינו זוכרים את זה. אבל השכחה זה, אנחנו שכחנו מזה, ואז עולם הרגש שלנו ירד, זה נקרא ירד מתחת למסך. קודם אמרנו שאנחנו תמיד מתגעגעים למה שהיה למעלה. אחד הדברים שהיה למעלה, יש כמה וכמה דברים שעולם הרגש שלנו חווה לפני שבאנו לעולם, שזה בעולם העליון. אחד הדברים שהעולם שלנו חווה שם למעלה, אנחנו לא יכולים להבין היום, שברגע שהנשמה היא בתוך גוף, אז אי אפשר להבין. אנחנו יכולים לדבר על זה, אבל עד גבול מסוים להשיג ולהבין את זה. אבל כשהנשמה הייתה למעלה, היא הרגישה אהבה אינסופית בינה לבין הקדוש ברוך הוא, בינה לכל הבריאה, בינה לבין עם ישראל. זה אחדות כזאת שאי אפשר להבין את זה, את האחדות הזאת. ברגע שהנשמה ירדה מתחת לרקיע, אז כל עולם הרגש הזה ירד. זה נקרא אהבות נפולות. זה המושג אהבות נפולות. אנחנו מחפשים את האהבה הזאת, תמיד האדם מחפש את האהבה שהייתה שם למעלה, אבל בעולם הזה אי אפשר להשיג את זה. אז אם אדם זוכה שמשמיים מסיים לו, אז הוא יודע שהוא יכול להתחבר עם זה אך ורק דרך התורה והמצוות והצדיקים האמיתיים ועצות בעבודת השם. איך לפעול, כל אחד מהמקום שבו הוא נמצא, איך לפעול להתחבר עם המקום הזה. אבל אם לא זוכים, מה קורה? הלב חייב, הוא מחפש את האהבה הזאת בצמאון נוראי, ואז הולך לעולם הזה. אז האדם פתאום אוהב כוס קפה, שניצלים. יש עכשיו בתל אביב, הגיעה עוגות קצפת חדשות שעליהם נאמר עין לא ראתה זולתך אלוקים, זה עוגות. אז הלב מאוד מחפש ומשתוקק אל המקום הזה. כשלא יודעים לאן להפנות את זה, נכון, זה הולך פה לעולם הזה, וזה נקרא אהבות נפולות. חלק מהעניין של הרדיפה, שזה באמת מי שיכול לעשות הרדיפה, שרבנו אומר פה, זה בעיקר צדיקים מאוד גדולים, אבל על ידי שהם מקים במסך, אז יוצאים ניצוצות גם בשבילנו. ככה הם מעוררים אותנו גם כן, הם מעוררים אותנו. ואז האדם יכול להתחיל למצוא נקודת אמת בעולם. כי בלי זה אנחנו מאוד מבולבלים. בלי שהם מאירים לנו את הנקודה הזאת, אדם מאוד מבולבל. אז הוא יחפש את זה כמו שאנחנו יודעים. היום, מה זה מדיה? זה עולם המדמה שמציע פתרונות לאהבה הנפולה, ובעצם
אם שם מוצאים את זה, זה רק יורד עוד ועוד. זה רק מפיל תאווה עוד ועוד, ולא באמת מכוון את הזה. אבל מצד שני, כנגד זה, יש גם סייעתא דשמיא מאוד גדולה לדור שלנו, שצדיקים גדולים מרבנו ותלמידי רבנו וכל הדורות, שצדיקים גדולים מאוד, שמוסרים את הנפש עבורנו, אז הם כל הזמן מעוררים אותנו. הם מעוררים אותנו, מה ההתעוררות שלהם? הם מכים במסך לא רק בשביל עצמם, גם בשבילנו. אז אנחנו מקבלים ניצוץ. כשיהודי מקבל ניצוץ, מיד הוא יודע שיש בורא לעולם, שהתורה אמת, שהצדיקים אמת, זה כבר לא שאלה. ברגע שאדם מקבל את הניצוץ אחד, הוא כבר יודע את כל האמת, האדם. ואז הצדיקים, הם פועלים את זה עבורנו. רבנו אומר, איך משיגים את הסוד של ההכאה הזאת? למעשה, המכה הזאת שמכים במסך, שזה הרקיע, שבין מים למים, זה סוד תיקון העולם. כמעט כל סודות הבריאה עומדים על היסוד הזה. כי בין כל עולם ועולם, ובין כל מדרגה ומדרגה, יש את המסך הזה. והבחינה שמעל המסך היא מאוד מאוד רוחנית, הבחינה שמתחת למסך היא מאוד גשמית. אז זה פה החיבור, זה נקודת החיבור בין הרוחני לגשמי. זה כמו שכמה פעמים הזכרנו את העניין של הכוכבים. אז אחד השאלות שהמדענים שואלים, איפה היקום נגמר? עכשיו הם הגיעו לזה, ככה על כל פנים הם טוענים, יש בזה הרבה סברות, אבל בוא נניח שאפילו הסברות שלהם נכונות. שהגבול של היקום שכרגע גילו אותו זה 13 מיליארד שנות אור. זה לא מאוד מאוד רחוק. מה זה אומר 13 מיליארד שנות אור? אז רק נגיד מה זה שנת אור. שנת אור אחת זה 10,000 כפול מיליארד קילומטר. יש כזה מושג, בארץ לא משתמשים בזה, אבל בחוץ לארץ משתמשים בזה, שנקרא טריליון. טריליון זה 1,000 מיליארד. אז זה 10 טריליון. 10 טריליון זה בעצם 10,000 מיליארד קילומטר. זה שנת אור אחד. אז את המספר הזה צריך להכפיל ב-13 מיליארד. זה קצה היקום. בסדר, זה קצה היקום, הגענו, בסדר. בעזרת השם, יהיה טכנולוגיה, עוד לא תהיה חללית, נגיע לשם. הכל, השאלה שתמיד האדם, אלה שמתעסקים עם זה קצת, שואלים את השאלה, מה קורה מעבר לזה? לא משנה כמה תגלה לי, תגלה שיש מיליארד כפול מיליארד כפול מיליארד שנות אור, לא משנה מה המרחק, מה מעבר לזה? זו השאלה שהאנושות מאוד מתעסקת איתה. מי שמתעסק קצת בדברים האלה, היום בדור שלנו לא כל כך מעניין אותנו הדברים האלה. העיקר שהבבא תהיה טעימה, זה אכפת לנו מה קורה בקצה היקום. זה די רחוק מאיתנו. זה מאוד מעניין. מה? זה הקדמון, אנחנו יודעים את זה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. התשובה זה שזה המפגש של הרוחני והגשמי. לכן, כמה שיסתכלו יותר, תמיד יגלו יותר ויותר מרחק. שם זה בעצם המסך. זה אחד הבחינות של המסך, כי יש הרבה מסכים כאלה בבריאה. אחד הבחינות של המסך, זה בדיוק בגבול, ולעולם לא יהיה סוף למרחק. למה? כי מה שנמצא מעבר למרחק זה כבר הרוחני, זה כבר עולם, זה המפגש של העולם הרוחני עם העולם הגשמי. זה אמרנו במאמר מוסגר לנקודה הזאת. אבל לעניין שלנו, אנחנו מאוד מאוד רוצים לקבל את זה. כי ברגע שאין לנו את הניצוצות האלה שיורדים אלינו, אנחנו מאוד בקטנות של העולם הזה. אז מישהו לא חייך אלינו בבוקר, אז אנחנו כבר כל היום בדיכאון. ואם יהיה עוד אחד שלא יחייך אלינו גם בערב, כל שכן, אם מישהו לא ידבר אלינו לפי כבודנו, אז האדם כבר לוקח כדורי הרגעה. זה כבר, זה מפה כבר חייבים להיכנס לבועות ורק לא להרגיש. ברוב זה עכשיו, כל זה מאיפה זה נובע? זה מהקטנות שאנחנו מרגישים את העולם הזה כל כך חזק ולא מצליחים לעלות בעולם הרגשי, הרגש שלנו קצת למעלה, קצת מעבר לדברים. בסדר, אז הוא ביזה אותי, אז מה קרה? אז ברגע שאדם טיפה למעלה, הוא לא מתפעל משום דבר. ברגע שהוא למטה, הוא מתפעל. אם אדם רוצה לדעת, אם עכשיו יש לו איזה ניצוץ מעל הרקיע או אין, שיראה לפי איך שהוא מרגיש כלפי מישהו שמדבר אליו לא יפה. ושיבדוק את עצמו. אם עכשיו הוא כולו עכשיו בסערת רגשות, זה משהו בקטנות גדולה. לפני קצת יותר משנה, סיפר לי מישהו, הוא שאל אותי שאלה, הוא אומר, תראה, יום ראשון
היה אומר, היה לי יום עמוס מאוד, לימודים, עבודה, באתי הביתה בשש בערב, אשתי ברוך השם משפחה ברוכת ילדים, אחד טיפס לה על, על הכתפיים, אחד זרק גבינה על הקיר, אחד נתן מכות לאחותו הקטנה, בקיצור טוב ובואו. היא עברה כמה שעות של טוב ובואו. איך שהגעתי הביתה, באופן טבעי, עכשיו, איך משחררים את כל הלחץ, שהיא מרגישה כבר כמה שעות? איך משחררים את זה? יש סיר לחץ. העיקר זה לפתוח את הפקק. לפתוח את הפקק זה הבעל שהוא בא הביתה. עליו פותחים את כל הפקק. הכל, אתה אשם בכל, ברוך השם. כל בית טוב, זה קורה. שאף אחד לא חושב שזה מיוחד, לא. ברוך השם, כל בית יהודי טוב, הבעל צריך לדעת, אם לא היית כמה שעות בבית, ויש כמה פוספוסים קטנים, כמה ילדים קטנים ששיגו את האמא, אין מה לעשות. תסכים, תסכים שיתשחרר קצת את הלחץ, בסדר? אז אמר לי, באתי ביום ראשון, וברוך השם היה לי יום טוב, מוצלח, גדלות מוחין. היא לא דיברה איתי לפי כבודי, אבל לא כעסתי אליה, כי הבנתי שהיא לא משיגה את כבודי היום. היא לא יודעת מה, לאיזה בעלות הגעתי. איך שהיא דיברה איתי, אני רואה שם הוויה מעל הראש שלה. זה י' כ' ו' כ' במילוי יהודים, שזה חסד, הכל חסדים, הכל לטובה. אני, תוך כדי זה שאני שומע את הביזיונות, אני כבר שומע את הקול של רבנו אומר, עיקר התשובה ישמע ביזיונו ידוב וישתוק, ולעשה אדם לשב על הכיסא. אני שומע כאלה דברים נפלאים, כאלה דברים נפלאים. אבל זה היה יום ראשון, הוא אומר, יום שלישי, הכל הסיטואציה חזרה על עצמה. לכן יש כזה דבר, היום במדיה שנקרא תק-אדבק, בהודעות, מה זה תק-אדבק? תדע לך, המצבים חוזרים. כל מה שאתה עובר עכשיו זה תק-אדבק, עוד יומיים, שלושה, תחזור, המצב יחזור. הוא אומר, יום שלישי, הכל אותו דבר, הוא מאותם תנאים, היא רק כשנכנסתי הביתה, רק ראיתי ש... אני כבר, יש לי קצת, הוא אמר לי שיש לו טיפה רוח הקודש, הוא אומר כבר, במבט שלה כבר ראיתי מה הולך להיות, הוא אומר ישר כבר חיפשתי איזה כלי לזרוק עליה, אז זהו, אני הולך להחריף את הבית, מה זה לדבר אליי בצורה כזאת, איך זה יכול להיות, ותורות יורדות לי, למה היא לא מתנהגת כראוי, כל התורות יורדות לי, אז הוא שאל אותי, הוא אומר, מה ההבדל בין יום ראשון לבין יום שני, שלישי, בסך הכל 48 שעות עברו, למה פה הייתי בכזה גדלות מוחין, ראיתי שם קדוש מעל הראש של התורות וליקוטי מוהר"ן, פה נכנסתי לקטנות. זה נקרא ירידת העולם הרגשי, הלב שלנו מתחת להרקיע. זה אנחנו מרגישים, כל דבר בעולם הזה, כשאדם בקטנות, כל דבר בעולם הזה מכאיב לו, הוא כועס, והוא עצוב, והוא מקפיד וכן הלאה. אבל כשאדם, הניצוצות הם נועדו להעלות את הלב שלנו, להעלות את הלב שלנו קצת מעל המקום הזה. זה לזכור את התכלית האמיתית של כל העולם. שאתה יודע, הייתי לפני כמה שנים בארצות הברית, אז יצא לי לדבר עם כמה אנשים. ואי אפשר לתאר, הלוואי שיהיה לנו אחד חלקי מאה מהמסירות נפש שיש לי שם, לכמה אנשים, לא לכולם. אנשים בממון שיהיה לנו בעבודת השם. זה יום ולילה, הם לא מפסיקים לחשוב על זה, לא מפסיקים לרדוף על זה, לא ישנים, לא אוכלים, זה, הם, אי אפשר לתאר איזה מסירות נפש. אבל שהיינו יכולים לעבוד ככה את הקדוש ברוך הוא, כמו שעובדים את הממון בצורה כזאת. אז יום אחד ישבתי עם מישהו, קצת נפתחה השיחה, אמרתי לו, תגיד, לאן תגיע? מיליון דולר, 10 מיליון דולר? קצת, אמר, האוכל שתאכל, זה יתקל אצלך אחרת, מה זה יהיה אוכל יותר טוב, אתה עם הכסף שיש לך אתה יכול כבר לקנות כל האוכל שבעולם, מה עוד אתה צריך? מיטה, מזרון, מה עוד אתה צריך בעצם? וכל זאת אמרתי לו, תחשוב, אתה עוד כמה שנים, אתה כבר הולך עם הקל. אם מילא, אם היה חיים 700-800 שנה, כמו שהיה בדורות, אתה יודע מה שווה 100 שנה לרדוף אחרי ממון, 800 שנה ליהנות מזה. בסדר, זה עוד נשמע הגיוני. אמרתי לו, אבל עד שאתה תשיג את הסכומים שאתה רוצה להשיג, כבר אתה כבר בקושי תלך. אמרתי לו, מקסימום יהיה איזה פיליפיני שיקח אותך על כיסא גלגלים לראות, יוציא אותך החוצה לחצר שתראה ציפורים. מה אתה עודף אחרי כל זה? זה הקטנות, זה הקטנות של הדעת שהופלת לתוך העולם הזה. אדם שוחרר בכלל את התכלית. שוחרר, באנו לפה לעשות פה משהו. הכל זמני, הכל עובר, הכל חולף. אז הניצוצות זה להזכיר לנו ולעורר אותנו על כל המצב החולף שאנחנו עוברים. זה התכלית של זה. אז רבנו אומר,
השאלה איך אנחנו מתחברים עם זה, איך אנחנו מתחברים עם עם המקום הזה. אז רבנו אומר שההתחברות עם המקום הזה, ודע שאי אפשר להשיג אותו, כלומר את האור הזה, אפילו בבחינת מתי ולא מתי, אלא על ידי עשיית המצוות בשמחה. כי על ידי שמחת המצווה נשלם הקדושה ומעלה החיות בבחינת 11 סימני הקטורת. רבנו אומר פה דבר יסוד נפלא מאוד ועמוק מאוד. כדי לקבל את הניצוצות, בתורה אחרת רבנו אומר שזה על ידי התקשרות עם הצדיקים. כי זה, הרבה פעמים זה לא עצה אחת, זה כמה עצות ביחד. פה רבנו אומר, איך אנחנו מתחברים עם המקום הזה של לקבל, לקבל את האור הזה, איך אנחנו מתחברים עם המקום הזה? רבנו אומר, לא על ידי המצוות, אלא על ידי שמחת המצוות. על ידי שאנחנו שמחים במצוות, על ידי זה אנחנו זוכים להתחבר עם הניצוצות של האור. שבוע שעבר קצת דיברנו על הנקודה הזאת, נוסיף בזה שיש שמחה שבמחשבה, ויש שמחה, זה נקרא שמחה מתפשטת. נסביר קצת את המושג הזה, זה בחסידות, במוסר, זה יסוד גדול מאוד. אנחנו יכולים להבין שאנחנו באמת צריכים להיות בשמחה. מדוע? ברוך השם. זכינו, קודם כל זכינו להיות מעם ישראל, זכינו לדעת שיש בורא לעולם. אנחנו זוכים גם לעסוק קצת בתורה, זוכים לתפוס מצוות. זה דבר גדול מאוד, זה לא מובן מאליו וזה לא פשוט. אנחנו מבינים שראוי לנו להיות בשמחה על כל זה. אבל מה קורה הרבה פעמים? הרבה פעמים קורה שאפילו שאנחנו מבינים שאנחנו צריכים להיות בשמחה, השמחה לא מתפשטת ללב. זאת אומרת, אנחנו לא מרגישים אותה בלב, את השמחה הזאת. וכמובן ששלמות, העניין של שמחה, כמובן זה שזוכים לשמוח מצד ההבנה וההתבוננות במחשבה, שבאמת אנחנו צריכים להיות בשמחה, שהמתנות שקיבלנו, זה מתנות חינם שקיבלנו, לדעת כל כך הרבה דברים, ולזכות לעשות דברים טובים, ברוך השם. נכון, בדרך גם נופלים, יש תשובה, עושים, אבל אנחנו זוכים להרבה הרבה מאוד דברים. זה הבנה של השמחה, זה נקרא שמחה שהיא במוח. אבל מה עבודתנו? עבודתנו בעולם הזה זה להגיע לשמחה המתפשטת. מה זה נקרא שמחה המתפשטת? זה להעיר את זה לתוך הלב, להבין שאנחנו צריכים להיות בשמחה. זה אפשר לעשות קורס של יום אחד ואנחנו נבין את הדבר הזה. אחר כך להמשיך את זה ללב, זה עבודה של כל החיים שלנו, הבחינה הזאת. רבנו אומר שברגע, ככל שאדם זוכה יותר להתחבר עם נקודת השמחה, הוא זוכה להכות במסך, או להתחבר עם הצדיק שיכול להכות במסך, ואז אדם זוכה לקבל ניצוצות מהמקום הזה. ולמעשה הוא יודע להכין? מתקש. סוכה. על ה... כמו שאמרנו קודם, לקבל את הניצוצות זה בעצם אחד הדברים הכי חשובים בחיים, לקבל את זה. כי כמה פעמים אנחנו יכולים לראות, עובר עלינו מה שעובר עלינו, פתאום אדם מקבל ניצוץ, בשנייה אחת המציאות שלו משתנית לגמרי, מצילה אותו, מעלה אותו ממקום מאוד מאוד נמוך למקום מאוד גבוה. אז רבנו אומר שהעיקר זה על ידי השמחה, והעבודה שלנו על השמחה. שבוע שעבר דיברנו על כמה נקודות עצות הלכה למעשה, אבל צריך לדעת שיש בחינה שנקראת, כמו שאמרנו, שמחה שבמוח ושמחה שמתפשטת ללב. ההתחלה זה שמחה שבמוח. קודם כל, לדעת שראוי וחיוב גדול להיות בשמחה, אפילו שאנחנו לא מרגישים את זה. להבין את זה מצד המוח, מצד המחשבה, להבין שבאמת אנחנו מקבלים מתנות. הקדוש ברוך הוא נותן לנו דברים עצומים ונוראים, בעצם העובדה, קודם כל שאנחנו בכלל יהודים. עצם העובדה שאדם יהודי זה כבר זכות מאוד גדולה, זה לא מובן מאליו. אחר כך זכינו להתעורר בתשובה, לדעת שיש בורא לעולם, שיש תורה, להתקרב לצדיקים אמיתיים. כל זה, אפילו שזה לא מתפשט עדיין בלב, אבל זה חייב תמיד להתחיל
קודם כל להבין את זה במחשבה, ואז על ידי תפילות, כל החיים שלנו בעצם, העבודה שלנו זה בחינת שהאהבה, השמחה תתפשט מהמוח אל הלב. וזו העבודה שלנו כל ימי חיינו. אבל צריך לדעת שזה לא, גם לא מובן מאליו שצריך להיות בשמחה. יש דעות שלמשל, כמה שאדם יותר עצוב, אז התשובה שלו יותר מתקבלת. יש כזאת דעה בזה. יש כאלה אנשים שאומרים ש... אם הם יהיו בדיכאון, אז התשובה שלהם היא זה, יותר סולחים להם על ההבנות שלהם. רבי נתן אומר, יש מכתב שרבי נתן אומר לתלמידים, כתב לתלמידים שלו, אומר, אני מפתיע לכם שאם תהיו בשמחה, לא תראו פני גיהנום. אם אתם רוצים לייצל מהגיהנום, רק תהיו בשמחה. לא שמחה, רבנו אומר, שמחה של מצווה, שמחה שאנחנו יודעים וכן הלאה. אז הבחינה של השמחה, היא פועלת את כל הפעולה הזאת, ובסופו של דבר היא מגיעה להקעה ברקיע, במסך, ואז אנחנו מקבלים, אז אנחנו מקבלים את הניצוצות, והנשמה מתחילה לעלות. תודה רבה. אחד הסימנים, רבנו אומר, מעלה את החיות שבקדושה מהקליפות, שזה בחינת 11 סימני הקטורת. אז רבנו אומר, מה סימן לקליפות ומה סימן שהחיות שבקדושה עלתה מבין הקליפות? אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא יודעים את זה. אז רבנו אומר, שכשאדם בעצבות, סימן שהחיות שלו בקליפות. וברגע שאדם זוכה לעלות, להגיע לעניין של שמחה, זה סימן שהוא העלה את החיות מבין הקליפות. אז על כל פעם אנחנו רואים שההתחלה, כל העבודה שלנו, זה נקרא שמחה של מצווה. כי זה, למה רבנו מדגיש שמחה של מצווה? אדם יכול להגיד, יש לי עוד דברים שמשמחים אותי בעולם הזה. אם מישהו יביא לי מזוודה עם מיליארד דולר שם, לא, הרבה, מיליארד זה הרבה. זה מספיק, אני יכול להיכנס לאורות גדולים מאוד גם 20 מיליון דולר, רק שזה יהיה מסודר במזוודה, גם עדיף שזה לא עבר עוד מיד ליד. יש עניין בכסף, מי שיכול להשיג כסף שלא עבר מיד ליד, יש בזה עניין גדול מאוד, כי זה עדיין גוונים עילאים מהירים שווה. אדם יכול להגיד, יש עוד דברים שמסמכים אותי, לא רק זה. אז רבנו מדגיש שעיקר עבודתנו של השמחה זה שמחה של מצווה. והיסוד הראשון זה שאנחנו יהודים וכן הלאה, כמו שדיברנו. ואז רבנו אומר, כשמעלים את השמחה, כתוב כי בשמחה תצאו, שזה מעלים את החיות מהקליפות. והבן אומר, ועל ידי זה מעלים את המלכות, מעלים את המלכות מבין הקליפות. זה קצת המושג הזה, מה הכוונה מעלים את המלכות מבין הקליפות, זה קצת התבנות, מה זה אומר הלכה למעשה. המלכות למעשה, אפשר להסתכל עליה בכמה בחינות, כי זה מושג עמוק, לכן גם אפשר להסתכל עליה מכמה היבטים. אחד ההיבטים של המלכות זה הדעת שיש לאדם. הדעת שיש לאדם זה, הכוונה, אחת הדוגמאות היסודיות, מה זה דעת, איך אנחנו מסתכלים על עצמנו ועל החיים. זה אחד היסודות הכי גדולים של הדעת. כשהמלכות בקליפות, מה זה אומר שהמלכות בקליפות? שאדם הולך כל היום מתמרמר. משהו פה לא בסדר. זה מתחיל מהמשפחה, וזה כנראה כבר עוד מהסבתא זה נמשך. אחר כך איך שגדלתי, אחר כך זה בשכונה. כשהתחתנתי זה האישה, אחר כך זה הילדים. אחר כך זה... לא משנה. יש 7.5 מיליארד איש בכדור הארץ, לפחות 3.5 מיליארד איש הם לא בסדר. והם גורמים של עצבות. אם נתבונן בזה בעצם, בנקודה הזאת, שאדם מתמרמר על כל מה שקורה לו ועל אנשים ועל המציאות ועל הזה, מה בעצם, זה נקרא שהמלכות, שהדעת היא בקליפות. כשמוצאים את המלכות, את הדעת מהקליפות, זה הכוונה שאדם מתחיל להסתכל על כל החיים, על כל המציאות שלו, בכלל בהסתכלות אחרת לגמרי. מה היסוד של להעלות את הדעת, שזה המלכות מבין הקליפות, זה לדעת שיש בורא לעולם, שמשגיח בהשגחה פרטית על כל דבר ודבר שקרה לנו בחיים. ומהרגע שנולדנו, באמת, לפי האמת, זה סוד. עוד לפני שנולדנו, הוא כבר משגיח עלינו.
זה גם עוד לפני ההיריון הוא כבר משגיח עלינו, עוד שהיינו למעלה וגם בדרך הוא כבר משגיח עלינו, והכל זה מדוקדק, וכל דבר שהוא עושה איתנו, כל דבר שהוא עושה איתנו, גם מה שאנחנו לא מבינים, גם מה שהעיניים שלנו לא רואות, והשכל שלנו לא מבין, ודאי וודאי שזה אך ורק לטובתנו. כל הדבר הזה. כי רבנו אומר, במקום אחר, אז רבנו אומר, אבל עברנו שם צער מאוד גדול, אז רבנו אומר, כדרך התרופות שהן מרות והן מרפות, ככה גם הצער שעברנו ואנחנו עוברים, זה לרפות אותנו. רק אנחנו לא יודעים את סודה, את שורש המחלות, אין לנו מושג מה המחלות שבכלל אנחנו צריכים להתרפא, וכאשר אנחנו לא יודעים את המחלות, ממילא אנחנו גם לא יודעים את התרופות. אנחנו רק בוטחים בקדוש ברוך הוא שהוא מרפא אותנו. והנקודה של לא להתמרמר על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה נקודה מאוד מאוד גבוהה. מדוע? כי הוא הופך את כל העולמות לטובתנו. הכל הוא עושה בשבילנו כדי להכין אותנו ולהעלות אותנו בעצם למקום האמיתי שלנו, כמו שאמרנו קודם, מעל המסך, מעל הרקיע, להביא אותנו לתכלית שלנו. ואם היינו רואים באמת את הטוב שאנחנו מקבלים כתוצאה מההתמרמרות פה, לא היה לנו אפילו אחד חלקי מיליארד של התמרמרות. הפוך, היינו בדיוק אומרים הפוך. איך יכול להיות שאנחנו עוברים כל כך קצת כדי לקבל כל כך הרבה? ככה זה, כשאדם מגיע למעלה, אז הוא רואה בכלל מה היה פה בכלל. לא היה, זה היה שנייה אחת הכל. אז כשאדם מתחיל להסתכל על הדברים, זה במשקפיים של ההשגחה הפרטית, אז לאט לאט המלכות עולה מבין הקליפות, זאת אומרת, הדעת שלו עולה מבין הקליפות, ואז הוא מתחבר עם נקודת השמחה. כי ברגע שאדם מסתכל על החיים, על המציאות שלו, ועל החיים, בפירוד מההנהגה וממלכות השם, כל מה שיש לעשות זה רק דיכאונות. לכן צריך היום המון חומרים מטשטשים בדור שלנו. טשטוש רגשות, טשטוש כאבים, אי אפשר לסבול את מה שקורה. אז אדם בורח לתוך המקום הזה. אבל ככל שאדם מבין ורואה את ההשגחה הפרטית, ומבין שההשגחה הפרטית זה הכל לטובתו, לטובתו הנצחית, גם אם אני לא מבין, אבל ככה זה. מי אמר את זה? רבי עקיבא. כל מאן דעביד רחמנא, כל מה דוד רחמנא לטב אביד. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה הכל לטובתנו. בזה מעלים את המלכות ואת הדעת מבין הקליפות. זה היסוד הראשון שמעלים את המלכות ואת הדעת מבין הקליפות. אבל בתורה סמך זין, חלק שני, אז רבנו אומר, זה באופן כללי. מה שאמרנו עכשיו, זה הדעת הכללית. קודם כל, זה הבסיס, עכשיו צריך לבנות על זה. עוד בחינות פרטיות יותר. וצריך לדעת שאחד התפקידים שלנו בעולם הזה, נכון, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, נתן לנו מצוות וצדיקים. ואנחנו צריכים להשתדל כל אחד, לפי יכולתו, לפי בחינתו, ללמוד את התורה, לקיים את התורה. ודאי שזה, הסתכלות נכונה. אבל יש הסתכלויות יותר פנימיות, יותר עמוקות, שבעצם התורה והמצוות, הם נועדו לעזור לנו להגיע לבחינות היותר פנימיות. ורבנו אומר בתורה ס"ז, חלק שני, האמת הוא אומר את זה בהרבה תורות, שם זה מאוד מדויק שם, רבנו אומר, שנפקחים עיניו של האדם, שנפקחים העיניים של האדם, יכול לראות. שם רבנו מדבר על השגות רוחניות, שיכול לראות, הכוונה זה בעיני השכל, יכול לראות השגות רוחניות. ורבנו אומר שם, מה יכול לראות? מה הדבר הראשון? יש שם כמה דברים, אבל מה הדבר הראשון? שבעצם הכל מתחיל משם. מה זה הדבר הראשון? אז רבנו אומר, בלשון הזאת יכול לראות איפה הוא חס בכל המידות, זה אנחנו מוסיף הגעה, כל השטויות והדמיונות שיש לנו. אדם מתחיל לראות, להכיר את עצמו, איפה הוא בעצם, קודם כל יש לו מידות לא טובות, ויש לו תאוות של העולם הזה, והמידות והתאוות כבר יוצרים עולמות של דמיונות. שם זה כבר, עכשיו כל אחד מה שהוא יודע בעצמו. צריך לדעת, יסוד כלל גדול מאוד. באנו לעולם לברר את התאוות ואת המידות האלה. בזה שיש לנו מידות לא טובות, ושיש לנו תאוות של העולם הזה, אנחנו לא אשמים בזה. למה אנחנו לא אשמים בזה? כי בורא עולם נתן לנו את זה. בורא עולם נתן לנו. אמר לי לפני שנים, אחד הצדיקים, זה מתנות טובות. המידות לא טובות, ותאוות העולם הזה זה מתנות טובות. כי על ידם די כי אנחנו מתעלים, על ידי העבודה הזאת. אז דבר ראשון שאנחנו מסתכלים על זה, כן, יש לי כעס, יש לי
הקפדה, יש לי קנאה, אני אוהב ממון, רשימה ארוכה, ברוך השם. יש רשימה ארוכה של דברים, לכל אחד יש רשימה, בפרט בדור שלנו. אז להיות בתסכול, או להיות במקום של האשמה עצמית על זה, אין צורך. זה, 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 זה שקר של היצר הרע. כשאדם מתחיל להאשים את עצמו, גם אם הוא עשה טעויות כתוצאה מהמציאות שלו, הוא גם לא, התיקון זה לא להאשים את עצמנו. אין פה מה להאשים את עצמנו. זה בורא עולם, רצה שנהיה במקום הזה, ורוצה שנעבוד אותו ונברר את זה מתוך המקום הזה. אז קודם כל, האשמה עצמית, זה מאוד חשוב לדעת, כי האשמה עצמית זה הדבר שהכי מחליש את האדם בבריאה, האשמה עצמית. כי ברגע שאדם מתחיל להאשים את עצמו, אז קודם כל זה טעות, זה טעות, כי באמת האדם לא אשם. מישהו אשם, הוא בא עם יצרה של כל מיני שיגונות. ברוך השם, כולנו יודעים ומכירים את זה בדור שלנו, זה הרבה יש את הנקודה הזאת. אז הקדוש ברוך הוא רצה, כן, שהנשמה הזאת של כל אחד מאיתנו תרד לעולם הזה, אל השיגונות האלה, תעבוד אותי מתוך השיגונות. אבל אני רוצה להיות מלאך. בסדר, גם הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה מלאכים. כרגע רוצה שנהיה בני אדם. יבוא זמן שנהיה מלאכים. אבל כרגע אנחנו בני אדם. כרגע אנחנו צריכים לעבוד אותו מתוך המציאות של בני אדם. ובאמת, בבריאה, זה העבודה הכי חשובה. זה, כמו שהזכרנו את אורח חיים הקדוש, פרשת קורח. זה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. דווקא ירידה ודווקא העבודה מתוך המקום הזה. אז דבר ראשון זה האשמה עצמית, צריך לדעת, צריך להיזהר מאוד מאוד מנקודה של האשמה עצמית, כי אין דבר שמחליט את האדם, את הנשמה של האדם, כמו האשמה עצמית. זה הדבר שהכי מחליש את האדם. זה נקודה אחת, דבר אחד. דבר נוסף, אבל לדעת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו עבודה, נתן לנו תפקיד פה, נתן לנו מה לעשות. מה לעשות? הבורא העולם אומר, אני נתתי לך את הכעס, אני נתתי לך את הקינה, אני נתתי לך את השיגונות. בסדר, כביכול, הקדוש ברוך הוא מודה, כן, אני עשיתי את זה. אבל עכשיו אני רוצה שאתה תעבוד על זה ותתקן את זה. אז לדעת, לא להיבהל מזה שאנחנו רואים, מזהים בתוכנו דברים לא טובים, לא להיבהל מהנקודה הזאת, אבל מצד שני, לדעת שיש את זה בתוכנו, ונגיד, ככל שאדם מתחזק יותר ויותר בתשובה, מה הדרך תהיה? ירו לו יותר עמוק ויותר עמוק. בעומק יותר ועומק יותר עמוק, עד שהאדם אומר, זהו, אני כבר לא מבין מה רוצים ממני, בורא עולם רק אתה יכול לתקן אותי. זה צריך להגיע לנקודה הזאת. זה נקרא שהדור האחרון, הייתי שרבי צדוק כותב דבר נפלא, אומר שזה, הדור האחרון חייב לרדת לתאום. מה זה תאום? תאום זה מקום שאנחנו לא משיגים את הקרקעית שלו. זה הכוונה, המושג תאום. אנחנו לא מושגים, לא מבינים את ה... עד שנגיע לנקודה, שנגיד לבורא עולם, רק אתה יכול להציל אותי. אז רק אתה יכול להושיע אותי מפה. וזה נקודת הגאולה של האדם. אז הדבר הראשון זה, לדעת את זה, שכשאדם מתחזק, הדרך היא שיראו לו עוד ועוד כמה הוא חסר. כמה יש לו שיגונות וגם... יראו לו את זה. עכשיו, שיראו לו את זה, זה לא הכוונה דווקא שהוא... יקשל בדברים האלה. זה לא חייב להיות קשל. אדרבה, אם אדם הולך ועושה חשבון הנפש ומתבודד, יראו לו את זה בתוך ההתבודדות. לא צריך להגיע למצבים קשים עם זה. אם אדם הולך ואומר, בורא עולם, תראה לי בשביל לתקן. אז, ואדם מעלה את זה לתפילות, לא בהכרח שיקרה משהו לא טוב עם זה. פשוט אדם יזהה את זה בתוכו, את כל החסרונות האלה. ופה צריך לדעת יסוד וכלל גדול מאוד. כלל מאוד. ברגע שאדם יהיה חזק ועקשן, אדם יהיה חזק ועקשן, להתפלל על מה שהוא רואה, הוא אומר, לא משנה מה יהיה, אני אשתדל תמיד להתרחק מהסור מרע ועשה טוב. מצד ההשתדלות שלי, אני משתדל להתרחק מהרע ואני אשתדל לעשות טוב. אבל לא משנה מה יהיה, בין אם אני מצליח, בין אם אני אצליח, בין אם אני לא אצליח, בין אם אני אעלה, בין אם אני ארד, בין אם אני אלך ימינה, בין אם אני אלך שמאלה, אני תפילה וצעקה ותשובה על השם לא עוזב. את זה אני לא עוזב את הנקודה הזאת. רבי נתן כותב, בליקוטי הלכות הוא כותב, שאם אדם יהיה חזק ועקשן, שידע שהוא יתקן את הכל. אדם יכול לתקן את הכל, ומה היסוד של התיקון? לא להיבהל ממה שמראים לנו על עצמנו, ולא להתייאש מהצעקה והתפילה. ואפילו אם אדם, וזה הרבה פעמים אנחנו מרגישים את זה, אומר חצי שנה,
אני הלכתי בתפילות, בכזה התעוררות של תשובה, וכמה רציתי לתקן. ראיתי שהיה לי הרגשה ששומעים אותי, זה. אחרי חצי שנה קיבלתי שתי סתירות והפילו אותי לדבר שהתפללתי כל כך, כאילו לא היה כלום. אז אולי לא רוצים אותי, אולי זה לא פועל שום דבר. אומר רבי נתן, לא. אתה כן פועל, תדע לך, אתה כן פועל, וזה גם ניסיון שמראים לך שאתה לא, כביכול לא שמעו אותך, לא רוצים אותך, אתה סתם מטריד. יש כזה הרגשה לפעמים, אתה סתם מטריד למעלה, צריך לדעת, זה לא נכון, זה לא כך. רבי נתן אומר שנהפוך הוא, ברגע שאדם יהיה חזק ועקשן, וככל שמידותיו יותר קשות, ותאוותיו יותר חזקות, אם שמה יזכה לא להתייאש מהצעקה ומהתפילה, הוא יזכה להפוך את זה מתכלית הירידה לתכלית העלייה. באותו מקום שהוא הכי ירוד, שם הוא יהיה הכי גבוה. באותה נקודה. ואז, זה בחינה כזאת שבעצם התפילות שאדם מתפלל, שאדם מתפלל, החומר דלק של התפילות, ההתעוררות של הלב, הרצון לחזור בתשובה, הרבה פעמים נובע מעצם החסרון, מעצם הירידה. הוא נובע. ואז, וזה יברר, כתוב הרבה בספרים, זה יברר בעצם שכל הירידה של עם ישראל הייתה אך ורק בשביל עלייה. זה כמו חומר דלק, התחנת דלק הייתה למטה, מה לעשות? ירדנו למטה, קיבלנו דלק, ואז מזנקים עוד פעם. בסופו של דבר הכל מתהפך לטובה, רק הנקודה היא לדעת את זה ולהיות עקשן גדול מאוד בדבר הזה. עוד דבר בזה, עוד נקודה חשובה מאוד מאוד לברר בנקודה הזאת, זה שיש יצרה בשלב מסוים, גם אם אדם ברוך השם מתעורר וזה, יש יצרה, למרות שהיום מזכים אותנו, די מצילים אותנו מיצרה הזה, אבל לפעמים זה גם קורה, שהיצרה בא ואומר לאדם, תראה, ברוך השם, אתה כבר בדרך טובה, אתה כבר גילית את היצרה שלך, זהו, תדבר עם אחרים, תחזק אחרים, בשביל זה נשארת בדור, לחזק אחרים ולהתפלל על הדור הזה. אז היה לדעת שהמהר"ל כותב, המהר"ל מפרא כותב, שהיצר הרע הכי גבוה, זה נקרא מצח הנחש, זה שמרדים את האדם, מסתיר מהאדם שהוא צריך לחזור בתשובה. אנחנו צריכים לדעת כלל, עד הרגע האחרון אנחנו צריכים לחזור בתשובה. מה זאת אומרת עד הרגע האחרון? עד הרגע שסוגרים את זה נקרא הגולל, עד שהם סוגרים את הגולל. כי למרות שיש בזה מחלוקת בין רבנו לבין אגרה, כן. בין רבנו לבין אגרה יש מחלוקת בדבר הזה. רבנו אומר שברגע שאדם שוכב עם הרגליים לדלת, ככה לוקחים את האדם לדרכו האחרונה, אז שם רבנו אומר זהו, פה נגמרה עבודה. אגרה אומר שיש עבודה גם בשעת ההלוויה. כי האדם רואה שהנשמה הולכת בהלוויה, הוא רואה שהרבה אנשים מגיעים להלוויה, אז הגאון מבין אומר, אז האדם מתגאה, כי תראה כמה אנשים באו להלוויה שלי. זה. בשבעה לא? מה? לא, בשבעה כבר לא, זהו. עד כאן. עד כאן. עד השבעה. עד שלא יבוא. מה? עדיף שלא יבוא. אבל אני רוצה נגיד נקודה. העניין הוא, שללכת עם הנקודה הזאת, שבוודאי יש לנו יצרה, בוודאי שיש לנו יצרה, בוודאי שיש לנו תאוות, בוודאי שיש לנו מידות, וגם אם יש איזו תקופה של רגיעה, כי יש כזה דבר, נותנים לבן אדם, זה נופש, נתנו לו לצאת לחופש, לקו הימים, רק בשביל שהוא יוכל לחזור לעבודה. לא להתבלבל ולחשוב, כבר תיקנתי, לא, יש עוד שלב וכן הלאה. הנקודה הזאת, זה מה שזה נקרא, מצח הנחש, שזה מסתיר מהאדם את זה שהוא צריך לחזור בתשובה. זה מסתיר ממנו. מה זאת אומרת? הוא אומר, כן, אני צריך להתפלל שחרית, מנחה ערבית, אני צריך ללמוד, אני צריך קיים מצוות. אבל מצד התשובה, ברוך השם, אני כבר בדרך המלך, אני כבר במקום טוב. ברוך השם, אולי הוא באמת במקום טוב, אבל זה לא סותר שהוא צריך לעשות כל הזמן תשובה, וזו סכנה גדולה מאוד שאדם נרדם על נקודת התשובה. זה סכנה. כי מתי בעצם אדם יכול להירדם? היום אנחנו בתלאות כאלה, זה עקבית הדמשיכה, אנחנו אומרים כאלה תלאות היום, זה כמעט, באמת זה לא מצוי הרבה אצלנו, מרוב הטלטולים שמטלטלים אותנו. ביום ראשון אדם כבר לא יודע באיזה יום הוא בפעמים, הוא לא זוכר איזה יום בכלל בשבוע הוא נמצא, מרוב מה שעובר עלינו. אבל ברגע שאדם הוא במצב רוחני טוב,
באור השם, זה טוב להיות במצב רוחני טוב, אנחנו רוצים להיות שם, ויש כבר קצת, אדם מתחיל להרגיש יותר אור של תורה, של אמונה, תפילה וכן הלאה, שם צריך לדעת שם היצרה של מצח הנחש, שהאדם, הוא מרדים את האדם, וברגע שאנחנו לא מתעוררים, לדעת, יש לי יצרה וכן הלאה, שם היצרה יכול להפיל את האדם מאוד, מאוד מאוד בנקודה הזאת, בלי שאדם בכלל שם לב. וזה למעשה, הנקודה הזאת, זה סוד חורבן בית המקדש הראשון והשני. כי לכאורה, כמו שבלקוטי הלכות רבי נתן שואל את השאלה הזאת, הרב דסר שואל את זה במכתב אליהו ועוד שואלים. הרי לכאורה, יש פה משהו לא מובן. כשהיה בית מקדש, בראשון עוד, יותר מאשר בשני, היה אור רוחני, אור של אמונה, אור של תורה. בית המקדש הראשון היה נבואה, רוח הקודש. היו נביאים, מלכי בית דוד. היה כזה אור רוחני בעולם, ועם ישראל במקום הרוחני הגבוה הזה חטא וגרם לחורבן בית המקדש. ואותו כנ"ל, אותו דבר, אותה בחינה, גם בית המקדש השני, לא היה אומנם נבואה, אבל היה גילויים מאוד מאוד גדולים בבית המקדש. את כל התורה שבעל פה התגלתה והתפשטה בעולם, היו צדיקים קדושים ונוראים בדורות האלה, ובכל זאת עם ישראל חטא וגרם לחורבן. השאלה ששואלים, אם במקום רוחני כזה גבוה לא הצלחנו לתקן וחטאנו וגרמנו לחורבן בית המקדש, איך נתקן בגלויות כשכל המציאות הרוחנית כל כך יורדת? אבל הנקודה היא שכשאדם בתוך הקטנות והצמצום, שזה נקרא בחינת הגלות, מעלה אחת יש לו. מה המעלה הזאת? אין לו את היצרה של מצח הנחש. אז פה אי אפשר להטות אותו. המצח הנחש לא יכול להגיד לו, אתה צדיק ואתה שלם. מי יכול בדור שלנו? בן אדם בקושי יודע איך קוראים לו. אז אין לו יצרה שהוא צדיק גדול. זה רק לאדם היום, אנחנו רק מקווים לעבור את היום בשלום. לא לעשות איזה שטות, איזה טעות עד שקיעת החווה. בשקיעת החווה זה עד הבוקר. אדם הולך בפחד ועירה רק מכל מה שעובר. אבל העניין של החטאים שהיו, הפגמים שהיו בבית המקדש, זה היה בגלל שנרדמו בנקודת התשובה. בנקודת התשובה, הרגישו כזאת רוחניות גבוהה, לא ידעו שהם צריכים להיות בעלי תשובה גם בזמן שיש בית מקדש. קורבנות, אתה מתפלל, אולי אתה פוגש את אליהו הנביא, גם יכול להיות. היו שם... הם מה? רבי יוחנן בן זכאי ולא התבטלו אליו. עכשיו מה שאמרנו, דיברנו על השורש. ברגע שהשורש הזה של לא לשכוח להיות בעל תשובה, ממילא כבר באים הרבה דברים. אחד הדברים, אתה צודק, אחד הדברים הראשונים שבאים זה התנתקות בעצם מהתורה, מהצדיק שבדור והדעת תורה שבדור. זה אחד הדברים הראשונים שקורים כתוצאה מזה. אבל באופן כללי, הנקודה הזאת היא מרדימה ומתה. מה זה אצלנו, הלכה למעשה אצלנו? קודם כל, אצלנו לדעת שבוודאי ובוודאי שבדור שלנו, כל החיים אנחנו בעלי תשובה. אין מציאות שאנחנו לא בעלי תשובה. אנחנו כל הזמן צריכים להיות בעלי תשובה. גם אם אדם יזכה שיפתחו לו אדרבה, ויהי רצון שלכולם יפתחו, תורה ותפילה ועבודת השם וכן הלאה, ונתעלה, נזכה כולנו להתעלות מעלה מעלה, ועם כל זאת, לא לשכוח להיות בעל תשובה. בעל תשובה הכוונה, כן, אני צריך לעשות תשובה על הכעס שלי, על ההקפדה שלי. אם אדם יודע את זה, אם אדם יודע את הנקודה הזאת, הוא לא יתאה ולא ימעד לעולם. כל הסיבה שאדם מתחיל ליפול, זה כשהוא שוכח, הוא שוכח את הנקודה הזאת שהוא צריך להיות בעל תשובה. יש ספר שתלמיד של החפץ חיים, היה רב חשוב בצרפת, אז הוא כותב, זה נקרא חוכמת המצפון. והוא אומר, שני אנשים גדולים מאוד היו בעם ישראל, משה רבנו וירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט, כתוב עליו, היה ענק שבענקים ירובעם בן נבט, הוא היה צריך להיות משיח בן יוסף. מה? לא משווה ביניהם. הוא שואל, לא, זה לא עכשיו מי יותר גבוה מי זה. הוא אומר, שתיהם היו במקום רוחני מאוד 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 גבוה. ואנחנו רואים שמשה רבנו זכה להיות שורש התורה, שורש עם ישראל, שורש הצדיקים של כל הדורות. יורם בן נבט הגיע למצב שעושה עבודה, עגלים לעבודה זרה. אז הוא שואל בחוכמת המצפון, הוא שואל את השאלה, למה משה רבנו זכה לעלות כל כך למעלה, וירובעם בן נבט ירד כל כך למטה? הוא אומר דבר נורא, מה שדיברנו אומר. הוא
אומר שירובעם בן נבט הפסיק להיות בעל תשובה. משה רבנו עד הרגע האחרון לא הפסיק להיות בעל תשובה. וברגע שהוא היה בעל תשובה, הוא כל הזמן בירר את השקרים. כי ברגע שאדם יודע, אני צריך להינצל, אני צריך לעשות תשובה, אני צריך לתקן. אז משמיים שומרים על האדם שלא ייתה. ברגע שאדם שוכח, אז משם האדם בקלות. הרי ירובעם בן נבט היה ענק. צריך לדעת, זה לא פשוט. רבנו הרי אומר שהוא התחיל לקבל את נשמת משיח בן יוסף. חכם הדור הוא היה. כתוב, דומרים עליו כל חכמי ישראל כסבי השדה, על ירובעם בן נבט. ועוד ועוד דברים, ומרוב הקדושה שהייתה לו, מה הוא לא שם לב? הוא לא שם לב לנטיית לב דקה, שמלך מבית דוד יישב בבית המקדש ואני אעמוד. ברגע שהוא כבר נרדם על הנקודה של התשובה, לא ראה את הטעות הזאת שיש בתוכו, שבעצם מצד פגם הכבוד הוא לא רוצה, הוא לא מוכן לעמוד בבית המקדש, מלך בית דוד יישב, ועל זה הוא עשה עבודה זרה הכי קשה בעם ישראל. מהנקודה הזאת, הגאווה, ההקפדה, הכעס, הן כל כך עמוקות אצלנו בלב, שאנחנו צריכים לדעת, לעולם אנחנו לא בטוחים מהם. לעולם אנחנו לא בטוחים מהנקודה הזאת. ואם נדע שאנחנו לא בטוחים, זה השמירה משמיים. זה גם מסביר שאלה שהרבה מפרשים שואלים, גם יש לזה הרבה תשובות על הדבר הזה. כתוב בגמרא, במסכת יומא, בית המקדש הראשון נחרב על השלוש העבירות החמורות, כידוע, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. בית המקדש השני נחרב על שנאת חינם. הגמרא באותו עמוד, בהמשך אומרת, בית ראשון שנגלה עוונם, נגלה קיצם. וידעו שזה רק 70 שנה. בית שני, לא נגלה עוונם, לא נגלה קיצם. איך הגמרא אומרת לה? איך הגמרא אומרת לא נגלה? לפני כמה שורות, הגמרא בעצמה אמרה שזה נחרב על שנאת חינם. שאלה ידועה, זו השאלה הזאת. זאת אומרת, הרי אתם בעצמכם אמרתם שנחרב הבית על שנאת חינם. אז יש איזה כמה תירוצים על השאלה הזאת. זו שאלה ידועה, כמה תירוצים. אחד התירוצים הוא נורא מאוד. מה זה לא נגלה אבונם? לא נגלה לנו עומק האבון של שנאת חינם בתוכנו. זה הכוון לא נגלה אבונם. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים עדיין כמה מושרש בתוכנו הנקודה של השנאת חינם. ולכן, כל עוד לא נברר את הנקודה הזאת, אז לכן גם לא יתגלה לנו מתי הקץ והגאולה. על זה, רבי צדוק אומר, שעל זה כתוב, שהדור האחרון, כתוב בזוהר הקדוש, שצריך לרדת עד לתאום. מה זה עד לתאום? עד לברר את השורשים, בעיקר של השנאת חינם. הנקודה הזו של שנאת חינם. הלכה למעשה, בדבר הזה, הלכה למעשה, זה צריך לדעת שהעבודה שלנו, דיברנו שאדם מברר בתוכו, לדעת כלל גדול, כל כעס וכל הקפדה, השור שלו זה בשנאת חינם. כל כעס וכל הקפדה. עכשיו, לא להיחלש בדעתנו, כי אם אדם מתחיל להסתכל על עצמו, הוא אומר, רגע, כל כעס וכל הקפדה זה עדיין קשור לחורבן בית המקדש, ששנאת חינם, התשובה היא כן. אבל אדם יכול להיחלש מאוד בדעתו, הוא אומר, אם כך אני כל יום מחריב את בית המקדש. אני 13 אנשים, אני רואה על כל אחד מהם יש עניין רוחני בזה. 13 אנשים, על כל אחד לראות 13 שיטות, לא חיסול. פעם, שהיינו בקטנות, חשבנו על שיטות חיסול. היום אנחנו חושבים אחרת, היום זה כבר, אנחנו יותר רוחנים. אבל אתה מקפיד על מישהו, אתה לא חושב איך תהרוג אותו, ואתה חושב איך משמיים יענישו אותו. זה 13 עונשים שירדו עליו משמיים. זה ייפול עליו קיר, מישהו ירביץ לו, ייפצע בתאונת דרכים. עכשיו זה תלוי כמה מקפידים. גם תלוי כמה מקפידים על הנקודה הזאת. כל כעס וכל הקפדה צריך לדעת שזה מהשורש של השנאת חינם. זה הגילוי בעצם של השנאת חינם שנמצאת בתוכנו, שאף אחד לא יחלש בדעתו. לכולנו יש אין סוף עבודה בדבר הזה. זה כולנו כועסים וכולנו מקפידים וכולנו זה. וזה אחד הנקודות, מה שרבי נתן כותב, שאדם יזהה בתוכו את החסרון, אבל לא בייאוש ולא בעצבות, אלא בהתעוררות. בסדר, אז אני לוקח את זה לתפילה.
לא מתייאש, אני לוקח את זה, אז אני זיהיתי שאני עדיין כעסן, שאני עדיין מקפיד, שאני עדיין קנאי, בסדר, אז אני לוקח את זה עוד יותר לתפילה. אני לא ליפול בדעתנו מהנקודה הזאת, אדרבה, להתעורר עוד ועוד, עוד ועוד לתשובה. אחד הדברים שהרבה הרבה, זה כתוב בספרים הקדושים שרואים, ולכן רבנו גם אמר את התורה, תורה רשפי ב', שהעניין של לדון לקף זכות, שזה בעצם תיקון חורבן בית המקדש. הנקודה של זה תיקון של החורבן של בית המקדש, ולדעת, לדעת שלפעמים, זה די מצוי, מזמנים לנו מציאויות שמאוד מרגיזים אותנו. מאוד מכעיסים אותנו, מאוד זה, מזמנים לנו, זה כמו סרט שמקרינים לאדם כדי שאדם יראה איך הכעס שלו מתעורר ויהיה לו הזדמנות לעבוד על זה. זה כל כעס, זה, אם יש לבן אדם מישהו שמכעיס אותו די בקביעות, זה קורה גם כן הדבר הזה, מכעיס אותו די בקביעות, אז ייקח את זה כאוצר הכי יקר שיש בעולם. למה? הוא כל הזמן יכול לעבוד על זה, כל הזמן יכול להתעורר על הנקודה הזאת. זה כמו שהיה פלטיאל בן לייש, שאול המלך נתן לו את מיכל לאישה, אבל פלטיאל בן לייש ידע שיש פה הרבה ספק בקידושין שלו, כי היא הובטחה כבר לדוד המלך, יש ספק אם היא כבר התקלטה לדוד המלך, הוא היה צדיק מאוד גדול. אז מה הוא עשה פלטיאל בן לייש? בין שתי המיטות, מיטה יהודית הייתה, שם חרב בין שתי המיטות, הוא אמר מי שיעבור את החרב הזה ידקר בחרב הזה, את או אני, לא משנה, זה דיבלה, והוא הביא את עצמו, ובאמת הוא לא נגע בה, עד כשהוא יכל הוא שלח אותה לדוד, כי הוא לא רצה זה, הוא הבין, יש בזה, זה נידון הלכתי, אבל הוא הבין שתפסו קידושין של דוד בה, אז הוא יוזיא אותה. זה נשאר לתת את השם של יוסף פעם? מה? זה נשאר לתת את השם? חז"ל אומרים, זה שאלה, כתוב, בגמרא כתוב, חוזקו של יוסף, קוטנו של פלטיאל בן לייש. הניסיון הגדול של יוסף זה היה קטן אצל פלטיאל בן לייש. זה אישה ש... יש הרבה דעות בהלכה שהיא מותרת לו. יש שם איזה ספק הלכתי. מה? כן, מתרצים את זה. מתרצים את זה, התירוץ של זה, מתרצים את זה, שבאמת הוא עשה דבר יותר גדול מיוסף, אבל הכוח שלו לעשות את זה, זה בא מיוסף. לכן יוסף נקרא שורש התיקון של מידת היסוד. אבל כתוב שהוא שלח אותה לדוד, כתוב, וילך ובכו. הוא בכה. עכשיו, בפשט, למה הוא בכה? כי הוא אהב אותה. אז הוא בכה שהוא צריך להיפרד ממנה. ובעומק של הדבר כותבים שהוא בכה שלא יהיה לו יותר את הניסיון הזה. והוא כל כך שמח בניסיון הזה, אז הוא, על זה הוא הצטער שאין לו את הניסיון הזה. אז על כל פנים צריך לדעת שזה, בדברים האלה, אם אנחנו מסתכלים על זה בכיוון ובנקודה הנכונה, בכיוון בנקודה הנכונה, צריך לדעת, הירידה, הקושי, ההתמודדות, היא סיבת העלייה. למה? כי אם למשל יש דבר שמטריד את האדם, יש לו, זה סתם, כל פעם בא אליו איזה זבוב ומטריד אותו, אז הוא כל מה נלחם עם הזבוב, הוא לא סובל את הסבוב הזה, אז הוא כל מה נלחם איתו. ככה זה מידה לא טובה, ככה זה, לכן גם יש כזה בחינה של יצרה שנקרא זבוב, קליפת הזבוב, זה היצרה שכל מה מטריד אותנו. אדם יש לו איזה תאווה, יש כאלה, אתם לא מכירים את זה פה בחולון, אבל בתל אביב יש כאלה שיש להם תאווה לעוגת קצפת, זה לא מוכר פה, אבל יש את זה בתל אביב, הם סיפרו לי. אז אדם כל מה חושב על עוגת קצפת, הבעיה, לכאורה מה הבעיה? אז תאכל. לא, אבל אין איזה הכשר, זה עוגה בלי הכשר, אז הוא לא רוצה לאכול אותה. אז כל פעם שבא לו מחשבה על עוגה, מה הוא עושה? הוא ברור השם, הוא צדיק, הוא ירא שמיים, הוא לא רוצה זה. מה הוא עושה? השם, תציל אותי שאני לא רוצה את העוגה. 10 דקות ועוד פעם זה בא. זה כל מה, זה מטריד. אבל אם נשים לב בעצם, מה קרה מההטרדות האלה? אם זה בא אליו 100 פעם היום, ביום הזה ההטרדות האלה, אז אם הוא עשה את העבודה הנכונה, 100 פעם הוא התפלל. אז כל התפילות באמת מעלות את האדם. לכן, כל היצרה יכול לעלות, הוא יכול להיות, הוא עצמו להיות הסיבה שמעלה אותנו. ובפרט, בנקודה, זה גם העבודה העיקרית של 3 השבועות בין המצרים, זה על הכעס ועל ההקפדה.
הנקודה של הכעס וההקפדה, והעבודה כנגד זה, לא, קודם כל זה סור מרע, זה העניין של לא לכעוס ולא להקפיד. כשאנחנו אומרים לא לכעוס ולא להקפיד, הכוונה, ודאי שנכעס וודאי שנקפיד, שנתפלל על זה, שנזכה להתפלל על זה. גם אם שכחנו, אז ברגע שנזכרים, אז מתעוררים פלים. והעשה טוב של הדבר הזה, זה להתרגל מאוד מאוד ללכת בעין טובה ובלימוד זכות. זה ללמד זכות. אחד מהיסודות הגדולים של הלימוד זכות זה שבאמת יש הרבה שטויות, הרבה טעויות. אנשים עושים הרבה טעויות בדור שלנו. אבל זה באמת נכון. זה, אין ספק שזה נכון. אבל בוא נתבונן כל הטעויות האלה, בוא נגיד רובה דרובה. בסדר, אולי יש אחוז מסוים שאנחנו לא יודעים לדון אותם. אלה שנלחמים בתורה. אבל רוב עם ישראל, רוב עם ישראל, בכלל מבין מה הוא עושה. בכלל הם יודעים בין ימינה לבין שמאלה. היום בקושי בן אדם יודע את השם שלו. איך קוראים לו? הוא עושה טעויות. בטח שהוא עושה טעויות. יש לו שיגונות, זה, כל היום מציפים את העולם באינסוף אפליקציות של דמיונות ושטויות ותאוות של העולם הזה. איך לא יהיה לו את כל זה? ברור שיהיה לו, ברור שיהיה לו את כל הדבר הזה. לקחת את זה ללימוד זכות. וכמו שאמרנו כמה פעמים, זה חשוב מאוד אצל הקדוש ברוך הוא, הנקודה הזאת של הלימוד זכות. בשמיים יש לזה חשיבות מאוד גדולה, שאנחנו מלמדים אצלנו, מתרגלים ולדעת. כל פעם שאנחנו כועסים על משהו, על מישהו, אפילו לא משנה. אנחנו בני אדם. אנחנו עדיין בתוך הניסיונות, אנחנו בתוך הקשיים. לראות איך הופכים את הכעס לרחמנות. להפוך את הכעס לרחמנות, זה דבר, רבנו אומר, ממשיך אורו של משיח בעולם. כל כך גדול הנקודה הזאת והמעלה הזאת. בינו לבין קונו, בינו לבין חברו. לפי מה ששייך באותו רגע. אבל צריך לדעת, גם אם זה אפילו רק במחשבה של האדם, זה גם פועל הרבה מאוד, הנקודה הזאת. זה לא צריך דווקא להיות בפרסיה. רבי צדוק כותב שלמשיח יש עין טובה, יש עין טובה על כל יהודי, אפילו הרחוק ביותר, ועל ידי זה יביא את הגאולה לעולם. שהגאולה תלויה בנקודה הזאת של העין טובה. הרבן אומר את זה, ידוע שמכל התורות בלקוטי מוהר"ן רבנו הדגיש במיוחד עם תורה רשפי ב' לדון כל אדם לכף זכות, אז רבנו הדגיש עם זה יותר משאר התורות ללכת עד ביאת משיח צדקנו עם הנקודה הזאת. וגם עוד נקודה אחת שקצורה קצת לעניין של שלושת השבועות, זה אחד הדברים שלפעמים אנחנו עושים טעויות ומקבלים. צריך לדעת, כשאדם מקבל צמצום, או הוא ניסה לעשות משהו והכל נחרב, וכל מה שאדם ניסה לעשות הוא נחרב, ולא רק זה, גם מראים לו, אתה גם אשם בזה שזה נחרב. יש גם כזאת בחינה שמראים לאדם שלו. ואז צריך לדעת, יש, אנחנו לפעמים, אנחנו בני אדם, ויש מצבים כאלה בחיים שאנחנו עושים טעות וזה קורה. ואז צריך לדעת שבאותו רגע יש יצרה מאוד מאוד גדול שבא לייאש אותנו, ומה השורש של הייאוש ברגע הזה, במצבים האלה, מה השורש של הייאוש? השורש של הייאוש הוא שהקדוש ברוך הוא התייאש ממך. זהו, כבר אין, זהו, הוא כבר לא סובל אותך. אתה מטריד אותו פה, אתה עושה כל כך הרבה טעויות, כל כך הרבה שטויות, אתה מטריד אותו. אבל צריך לדעת, זה שקר גדול מאוד של יצר הרע. חז"ל אומרים שכשנחרב בית המקדש הראשון, בית המקדש הראשון היו קרובים, בבית השני כבר לא היה, בבית הראשון היה, ויש היום ספרים שמביאים את התרשימים של הקרובים. אי אפשר לתאר רק בתרשימים רואים, היה שתי זוגות קרובים. במשכן היה רק זוג קרובים אחד על ארון הקודש, אבל בזמן שלמה היו שתי זוגות של קרובים, והיה על הרצפה עמדו קרובים, הם היו בגובה של, שכחתי, כמה מטרים. אז היה, יש ספרים שקצת עשו גרפיקה מיוחדת כדי להמחיש את זה, זה מראה נורא מאוד, המראה של הקרובים. זה מראה נורא, המראה של הקרובים. הם שהם בתוך הקודש, כן? הם שהם, לא על הרלבים, אבל שהם בתוך הקודש, הם שוחחים קצת קצת.
זה גם, גם וגם, שניהם היו שוחחים מצד, זאת אומרת, הקרובים על הארון היו שוחחים על הארון, והקרובים על הרצפה היו שוחחים על כל, אחד, על כל הקודש הקודשים. אז על כל פנים ידוע שחז"ל אומרים שהקרובים, אמנם הם נעשו, בפשט הם נעשו מזהב, אבל היה בזה כוחות רוחניים מאוד גדולים, מלאכים, שם, היה שם בבית המקדש, ואז כשהיו עושים רצונו של מקום, שישראל היו זכאים, הקרובים היו מסתכלים זה על זה. כשלא עושים רצונו של מקום, הקרובים מפנים מבט. בזה. למעשה, כתוב שאפילו מלאכים, זה לא פשוט שיכנסו לקודש הקודשים. ביום הכיפורים כתוב, וכל איש לא יהיה בבואו לשרת בקודש, זה כשהכהן הגדול נכנס בקודש הקודשים, אז המדרש והירושלמי דורש, למה כתוב וכל איש לא יהיה? המילה וכל לכאורה מיותרת. מספיק שיהיה כתוב ואיש לא יהיה בקודש. למה וכל איש? לרבות מלאכים. המלאכים היו צריכים לצאת מההיכל, לא מקודש הקודשים, מההיכל. המלאכים היו צריכים לצאת שהכהן הגדול היה נכנס לקודש הקודשים. איזה בחינה הייתה מתגלה? בשעה שהבבלים שרפו את בית המקדש הראשון, המואבים שהיו שונאי ישראל מובהקים, הם נכנסו והוציאו את הקרובים, להראות את הקרובים לכולם. הנה, אנחנו כבר הגענו לקודש הקודשים, אנחנו יכולים לעשות כל מה שאנחנו רוצים. ואז ראו דבר מדהים. מה היה המצב של הקרובים? מחובקים. מחובקים. זה, הפלא הגדול, זה היה בשעה שבית המקדש נשרף. שבית המקדש נשרף, אז הקרובים כבר היו מחובקים. יש, בחוץ יש להבות והקרובים מחובקים, מה שלא היה מעולם מצב כזה שהקרובים מחובקים. אין שום מצב שהקרובים מחובקים, חוץ מאותו רגע שבית המקדש נשרף. זה באמת זה פלא גדול. השמחה של השם כאילו שמשהו טוב. רואים, לומדים מפה יסוד נורא מאוד, שברגע שהקדוש ברוך הוא מעניש את, בעזרת השם, אנחנו רק מדברים על ההיסטוריה, אין אנשים, אין כלום, זהו, זה כבר, רק זה מצד לימוד ההיסטוריה, כבר לא צריך להעניש אף אחד בדור שלנו. אבל רואים שברגע שהקדוש ברוך הוא מעניש, באותו רגע מתגלית אהבה והחיבור של הקדוש ברוך הוא עם נשמות ישראל הכי גדולה שיש. שאפילו שאנחנו נהיה צדיקים הכי גדולים, אז אנחנו לכל היותר יכולים לעשות שהקרובים יסתכלו זה על זה. חיבוק זה כבר לא עניין שלנו. זה רחמים של הקדוש ברוך הוא שמתגלים, מתי? בשעה שהוא מזה, בשעה שהוא מעניש אותנו. לקרב קצת את הדבר, קודם כל לדעת את זה, לפעמים גם אדם צריך לראות, לפעמים מקבלים משהו, מקבלים איזה פליק, ככה הקדוש ברוך הוא מצמצם, עוברים איזה תיקון. והיצר הבא אומר לאדם, זהו, נמאסת קצת, אתה יותר מדי מטריד ועושה שטויות, כמה אפשר להתעסק איתך? ניסו לעזור לך, ואתה רואה, אתה לא זה. אז הוא בא להחליש אותנו, צריך לדעת דווקא ברגע הריחוק, באותו רגע של הריחוק, יש את הקרבה הכי גדולה. הבני שכר אומר שעל פי זה תורצה לו קושייה. כי כתוב, יש מדרש שאומר שמשיח נולד בתשעה באב. אז אומר, הבני שכר אומר, והיה לי קשה מאוד. הרי להמשיך את הנשמה של המשיח לעולם, צריך להיות אותו עת, עת רצון מאוד גדולה, מציאות רוחנית מאוד מאוד גבוהה. איך תשעה באב, יום החורבן, אפשר להמשיך את נשמת משיח לעולם. אז הוא אומר שבכל תשעה באב מתעורר החיבוק של הקרובים. דווקא די כשם מתעורר האהבה הכי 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 גדולה אלינו. לקרב קצת את הדבר, קצת לקרב את הדבר אלינו זה, שזה ברגע שאדם, לפעמים אבא, צריך להניש את הבן שלו. קורה, מציאות. לפעמים גם צריך לתת לו מכה. זה גם דבר שקורה. לא רוצה, אבל זה דברים שלפעמים נאלצים לעשות את זה. כל אבא יודע שפעם אחת הוא יקע את הבן שלו, מה קרה לו באותו רגע בלב? הרחמים והאהבה הכי גדולה מתעוררים לו בלב, לבן שלו. הוא היה עשה את זה, כי זה היה חייב, זה היה עשה מצוות החינוך. בשביל הילד הוא עשה את זה, לא בשבילו, בשבילו היה נותן לו סוכריות. אבל הוא יודע שלילד עכשיו הוא צריך לקבל איזה עונש. אבל ברגע ש,
ברגע שזה בא מצד אב לבנו, אז זה מעורר את הרחמים הכי גדולים. אז כתוב בספרים, שצריך לדעת שהעניין הזה של החיבוק, הוא מתעורר כל פעם, כל פעם שיהודי בצער, בצער, זה מתעורר הבחינה הזאת. מתעורר רחמים מאוד גדולים, שאפשר אפשר להתעלות, להשתמש בזה לטובה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.